כאשר מנגנון ההולכה החשמלית הטבעי בגופנו שמפקח על קצב הלב אינו פועל כהלכה, וטיפול תרופתי אינו משיג את מטרתו, נמליץ להשתיל קוצב לב מלאכותי כדי לייצב את קצב הלב. השתלה של קוצב היא תהליך פשוט בטוח שנעשה לרוב תוך כשעה. הפעולה מתבצעת בחולים הסובלים מהפרעות בקצב הלב, כאשר הקצב הלב הוא איטי מדי לצרכי הגוף. הלב הוא איבר עצמאי, מעין משאבה שרירית המספקת לגוף דם וחמצן. הלב זקוק לגירויים חשמליים קטנים כדי להפעיל את השריר ולהתכווץ, לפעום ולהזרים את הדם. לכן קיימת בלב מערכת שתפקידה לייצר גירוי חשמלי ולהוליך אותו ממקום למקום בתוך הלב. קצב הלב התקין הכרחי כדי לספק דם לכל עברי הגוף, והוא מאפשר תפקוד בריא נטול מגבלות. קצב לב תקין נע בין 50 ל-100 פעימות לב בדקה. במצבים בהם קיימת פגיעה בתפקוד של אחד או יותר מהמרכיבים של מערכת ההולכה החשמלית שבלב, לא ייווצרו מספיק גירויים חשמליים, ולכן תיפגע יכולת הלב להתכווץ, ותיווצר פגיעה בהזרמת הדם לגוף. ברגע שלא מגיעים מספיק גירויים חשמליים מהפרוסדור לחדר, הדופק יורד, והביטוי יכול להיות חוסר סבילות במאמץ, עייפות, קוצר נשימה, ובמקרים יותר קשים עד התעלפות, ובמקרים קיצוניים עד דום לב. קוצב לב הוא התקן זעיר בגודל של מדליה, כולל סוללה שמחזיקה לרוב כ-10 שנים. הוא מושתל באזור של הכתף, מתחת לאור, והוא מחובר ללב על ידי אלקטרודות שאנחנו מוליכים לכיוון של הלב דרך המערכת הוורידית. קיימים קוצבים עם אלקטרודה אחת שהקצה שלה ממוקם בחדר בלבד, עם שתי אלקטרודות הממוקמות בפרוסדור ובחדר הימני. קיימים גם קוצבים עם 3 אלקטרודות, הכל לפי צרכי המטופל והמלצת קרדיולוג מומחה. קוצב ניתן לתכנות כך שיוכל לחכות את פעולת קוצב הלב הטבעי. בזמן פעילות גופנית, למשל, הקוצב חש את תזוזות הגוף, הוא בעצם מבין שהמטופל שרוי במאמץ ובתגובה מעלה את מהירות הקיצוב כדי לספק הגברה תואמת של קצב הלב. כשקצב הלב יורד אל מתחת למינימום, ייכנס הקוצב המלאכותי לפעולה וימנע ירידה נוספת בקצב הלב על ידי שחרור גירויים חשמליים זהירים שיגיעו דרך האלקטרודות ויפעילו את לב המטופל בקצב שתוכנת. קוצבי לב הם מכשירים מאוד בטוחים ומאוד אמינים שמאפשרים למיליוני אנשים ברחבי העולם חיים מלאים, פתוחים, ללא מגבלות וללא שום סיבוכים. לפני 5 שנים עברתי מספר התעלפויות. לאחר שהשתלו לי קוצב לב, מצבי השתפר בצורה מדהימה והחלטתי להירשם לקבוצת צעידה של חברת חשמל, והיום אני מרגיש מעולה. קוצבי הלב הם מכשירים מתוחכמים, הדורשים מעקב של רופאים וטכנאים המתמחים בנושא במרפאות מעקב. מעקב זה יבוצע במרפאות המרכז הרפואי תל אביב על בסיס קבוע אחת למספר חודשים. במקרים מסוימים מופיע באופן פתאומי דופק מהיר מאוד, שעלול להוביל לעתים לדום לב. זהו דופק מהיר שמקורו בחדרי הלב, המופיע אצל אנשים עם מחלת לב קשה, בניגוד לדופק מהיר שפיר למשל כמו בפרפור פרוסדורים, שאינו מסכן חיים בדרך כלל. ישנם חולים שהם בסכנה לדום לב, בעיקר חולים שסבלו בעבר ממחלות לב שפגעו בתפקוד של שריר הלב, כמו התקף לב. בחולים הללו אנחנו משתילים מכשיר שנקרא דפיברילטור, שהוא סוג מיוחד של קוצב לב, שמעבר לקיצוב הוא יודע לזהות ולטפל בהפרעות קצב לב מהירות שמעלולות לגרום לדום לב, או על ידי קיצוב מהיר או על ידי מכת חשמל. לפני כ9 שנים מושתל בי דפיברילטור. הגעתי לפני כחודש לבית חולים להחליף סוללה ודפיברילטור. אני מרגיש מצוין, אני עושה כל פעילות ללא שום מגבלה. ישנם חולים שסובלים מספיקת לב, שבהם ישנו חוסר סינכון בהתכווצות של חדר ימין וחדר שמאל. מכשיר נוסף שאנחנו משתלים נקרא CRTD, שהוא בעצם מסנכן את ההתכווצות של שני החדרים על מנת לשפר את תפוקת הלב. מרבית המטופלים אינם זקוקים להכנה מיוחדת ויכולים להסתפק בצום של כ6 שעות לפני השתלת הקוצב. ניתן לשתות מים בלבד עד 3 שעות לפני הפעולה. למטופלים לדווח על התרופות שהם נוטלים ולקבל הנחיה מפורשת מהרופא. רציתי לתאם איתך תור להשתלת קוצב. בימים שלפני הפעולה תיצור המזכירה הרפואית קשר איתכם, תתאם את מועד ההשתלה
ותנחה אתכם כיצד להתכונן להשתלה. אקגי התקנים. בתהליך ההשתלה נעשה שימוש בכמות זעירה של חומר ניגוד, יוד. ולמרות שהסיכוי לפגיעה בתפקודי הכליות או לתגובה אלרגית נמוך מאוד, יש לדווח לפני ההשתלה אם ידועה לכם אלרגיה ליוד או על הפרעה בתפקודי הכליות כדי לקבל הכנה מתאימה. למה הגעתם הבוקר? בבוקר ההשתלה תגיעו לתהליך קבלה קצר וכניסה לאשפוז. יש לך רגישות לתרופות, יש לך רגישות לאנטיביוטיקה? אני לא לוקח פה. אני אתן לך טיפול אנטיביוטי לכמה ימים. רובין אלדו? לפני הפעולה תופנו לחדר ההכנה להשתלה ותעברו תהליך הכולל בדיקות שונות. השתלת קוצב היא פעולה ניתוחית זעירה שמתבצעת ביחידה לקרדיולוגיה התערבותית בחדר ייעודי בתנאים סטריליים על ידי צוות מיומן. זאת פעולה יומיומית שאנחנו עושים אותה כאן מספר פעמים בכל יום. היא נחשבת פעולה מאוד פשוטה, יחסית קצרה ובהרדמה מקומית. בפעולה השתתף רופא קרדיולוג, אחות וטכנאי רנטגן. בחדר הבקרה שמעבר לזכוכית יפקח על הפעולה טכנאי נוסף. אזור ההשתלה יגולח ויחוטה בהתאמה. אני אתן לך תרופות עכשיו קצת לנמנם. תינתן תוספת של חומרי טשטוש דרך עירוי לבריד. רק לעיתים נדירות יעשה שימוש בהרדמה כללית. תרגיש סקירה. ההשתלה תבוצע בהרדמה מקומית, בזריקה אדומה לזו שבה משתמש רופא השיניים. תחת ההשפעה של ההרדמה המקומית והטשטוש, הרופא יבצע חתך קטן ברוחב של מספר סנטימטרים באזור החזה, סמוך לכתף, מתחת לעצם הבריח, לרוב מצד שמאל. בשלב הבא יחדיר הרופא אלקטרודה אחת או יותר אל תוך וריד המגיע אל הלב. זאת האלקטרודה שכרגע אני מכניס אותה דרך השרוול. המיקום המדויק של האלקטרודות בתוך הפרוזדור וחדרי הלב יקבע בעזרת שיקוף רנטגן. לאחר מכן יחבר הרופא את האלקטרודות לקוצב ויוודא פעולת תקינה של כל מערכת הקיצוב. זהו, הקוצב מחובר עכשיו לאלקטרודה. מיד אחרי הרופא יחדיר את הקוצב לכיס שהוכן קודם לכן ויתפור את החתך. לאחר התאוששות קצרה תועברו למחלקה להמשך ההשגחה, שם יבוצע מעקב אחר תפקוד הקוצב החדש. צוות המחלקה יסייע במתן תרופות לשיתוך כאבים אם יהיה בכך צורך. בבוקר שלמחרת תשוחררו לביתכם להמשך מנוחה. ב-24 השעות הראשונות חשוב להישאר בשכיבה ולא להזיז את היד והכתף שלידה הושתל הקוצב החדש. כמו בכל פעולה פולשנית, גם בהשתלת קוצב לב ייתכנו סיבוכים, אם כי סיבוכים קשים נדירים מאוד. ממוצע הסיבוכים הידוע היום הוא כ-4% מסך הפעולות. להלן הסיבוכים שיכולים להיגרם במהלך ההשתלה: יצירת חור בקרום הריאה, לעתים יש צורך בניקוז האוויר והדם שמצטבר מסביב ללב. יצירת חור בדופן הלב, גם במקרה הזה לעתים יש צורך בניקוז הדם שמצטבר מסביב ללב. סיבוכים מאוחרים יכולים להופיע במהלך הימים והשבועות שלאחר הפעולה וכוללים בין היתר זיהום שבא לידי ביטוי באדמומית באזור ההשתלה או בהפרשה מוגלתית מכיס הקוצב. לאלה יכולים להתלוות חום וצמרמורת. כדי למנוע סיכוי לזיהום, המושתלים יקבלו אנטיביוטיקה לפני השתלת הקוצב. שטף דם שבא לידי ביטוי בנפיחות של כיס הקוצב, המלווה לעתים בצבע סגלגל של האור. מטופלים המועדים לסיבוך הזה הם בעיקר מי שנוטלים תרופות לדילול דם. בדרך כלל הבעיה חולפת מעצמה. זוזה של אלקטרודות יכולה לקרות בעקבות תנועת מתיחה חדה של היד, כפי שקורה למשל בשחיית חתירה. יודגש שהסיבוכים הנ"ל אינם שכיחים, ושוב, לא עוברים את ה-4% בממוצע. חולים שעברו השתלה של קוצב או של דפיברילטור או של CRTD, בימים הראשונים עלולים להרגיש איזושהי נוחות באזור של הניתוח. מדובר לרוב בכאב קל שניתן לטפל בו במשכי כאבים. המלצות העיקריות לאחר השתלה זה לא לעשות תנועות חדות עם היד באותו צד של ההשתלה. בשלושת הימים הראשונים אין להרטיב את אזור החתך, אין לשפשף את האזור ויש לנקותו בעדינות רצוי עם סבון אנטיספטי. יש להניע את היד באזור הכתף בצורה עדינה כדי למנוע סיבוכים מחוסר תנועה באזור, מה שמכונה כתף קפואה. בכל מקרה יש לדווח למרפאת קוצבים במרכז הרפואי תל אביב על כל אחת מהתופעות הבאות: אדמומיות מתפשטת, נפיחות מתגברת, הפרשה או דימום מהחתך, כאב מתגבר באזור החתך או בחזה, חום או נפיחות ביד הסמוכה לקוצב, סחרחורת והתעלפות, עליית חום הגוף מעל ל-38 מעלות,
הופעת שיוקים דחופים, ירידת הדופק אל מתחת למינימלי שנקבע לקוצב. בסיום עשרת ימי ההחלמה תתבקשו להגיע למרפאת קוצבים להסרת התפרים. באותו ביקור יקבע זימון לבדיקה כעבור 3 חודשים, ובהמשך יקבעו התורים אחת למספר חודשים כדי לפקח על תפקוד הקוצב. המדדים של המכשיר הם טובים מאוד, הם תקינים. רואים שאתה מקוצב, שאתה משתמש בקוצב. שהוא באמת עובד ועוזר לך. בחלק מהמקרים המעקב יתבצע על ידי שידור טלפוני במקום הביקורים במרפאה. כשבועיים אחרי ההשתלה יגיע אליכם בדואר כרטיס זיהוי ובו נתונים טכניים על הקוצב, כמו יצרן, סוג, מודל וכו'. יש להחזיק את הכרטיס בצמוד אליכם כדי להציגו לצוות רפואי בעת הצורך. לאחר כ4 שבועות ניתן לחזור לפעילות ספורטיבית שלפני ההשתלה, אך ללא דרגת קושי גבוהה. המכון לשיקום לב במרכז הרפואי תל אביב יעמוד לשירותכם לאחר השתלת קוצב הלב. אין כל הגבלה בפעילות מינית לאחר תקופת ההחלמה הראשונית. יש להימנע מלחץ ישיר על אזור הקוצב או האלקטרודה הסמוכה לאור. לאחר הוצאת התפרים, ניתן לחזור לנהיגה. אין מניעה להשתמש בחגורת בטיחות בצורה שלא תפעיל לחץ ישיר או גירוי על מקום ההשתלה. אין מניעה לטוס לחול, אין מניעה לעבור במתקנים לגילוי מתכות. דור הקוצבים הנוכחי אינו מושפע מעוצמת השדה המגנטי המופעל על ידי מתקנים אלה. בכל מקרה, כרטיס הזיהוי של הקוצב והצגתו יפטרו אתכם במעבר באותם מתקנים. טלפונים סלולריים, אגב, אינם מפריעים לקוצבי לב, אם כי רצוי לשוחח בהם באוזן הנגדית לאזור ההשתלה. יש לשים לב לשלטים מיוחדים המתריעים בפני שדות מגנטיים חזקים. אין כל מניעה לשהות בסביבת מחשב, מסכי מחשב ומיקרוגל. דור הקוצבים הנוכחי עמיד בפני קרינת MRI, ולכן גם אין מניעה לעבור בדיקת MRI ובדיקות הדמיה אחרות. כעבור כ10 שנים נגמרת הסוללה של הקוצב, ואז יש צורך להחליף אותה. למעשה לא מחליפים את הסוללה, אלא מחליפים את כל הקוצב בחתך זהיר. זה ניתוח יותר פשוט מאשר ההשתלה הראשונה. עדיין נתכנו סיבוכים בניתוח, וצריך לשקול כל החלפה כאילו זה השתלה מחדש, למרות שהניתוח הרבה יותר פשוט. טבעי לגמרי שבמהלך השנים של המעקב עלולות להתעורר שאלות אצל המטופלים. אנחנו נמצאים כאן כדי לענות על כל שאלה כזאת. לא רק זה, אנחנו משתדלים להיות מעודכנים בטכנולוגיות החדישות ביותר של מעקב וטיפול בקוצבים, וביחד עם הצוות המיומן שלנו אנחנו ניתן מענה לכל שאלה שתתעורר במהלך המעקב אחרי השתלת קוצב.